ישראל זו הנבחרת, את כולם תמיד שוברת, למונדיאל שוב לא הגענו, כי כולם שונאים אותנו. למשל לארגנטינה יש קשרים עם פלסטינה, להולנד אין סיבה, הם סתם סטלנים, ודרום אפריקה שונאים את הלבנים. בכל העולם יודעים, צריך לשנוא את היהודים. מדינת ישראל בנבדל, דפקו אותנו על הספסל. מה של קשר לדגל, אתם סתם זבל, זה לא פוליטי, זה כדורגל רע. אתם לא רמה, אתם לא רמה, אתם לא רמה. אל ישראל, ואל ישראל. בגרמניה יש עוד נאצים, בצרפת הם סוג של ערסים, שונאים אותנו גם בארצות הברית, כי כולם שם ויזה לא חוקית. ביוון מזמן נכנסנו לחובות, ישראלים גונבים שם מגבות. ביפן וסין הם סתם רוגז, השתגעו מרוב האורז. בכל העולם יודעים, צריך לשנוא את היהודים. מדינת ישראל בנבדל, דפקו אותנו על הספסל. מה של קשר לדגל, אתם סתם זבל, זה לא פוליטי, זה כדורגל רע. אתם לא רמה, אתם לא רמה, אתם לא רמה. תגיד שאתה משחק לא טוב ואומרים שחקת קקה? למה מה זה קקה? איזה שם זה קקה?